שלום, קוראים לי קמילה מינקאווה, אני בת 24, אני ג'ודאית, עליתי בשנת 2013 מברזיל. קמילה מינקאווה אמורה להיות הדבר הבא בג'ודו הישראלי. רק מהשם המעניין אפשר להבין שה-DNA שלה נוצר משילוב של כמה יבשות. סבא מיפן, אבא מברזיל, אמא יהודיה שעלתה לארץ וחזרה לברזיל, כבר מגיל 4 היא על המזרן, בזכות משפחה שחיה ונושמת ג'ודו. ההורים שלי הם עובדים עם ג'ודו, אבא שלי הוא מאמן ושופט, הוא היה באולימפיאדה בלונדון, ועכשיו הוא מהטובים. עד לפני שנתיים הכל הלך טוב לקמילה במדינת האם שלה. למרות שיש שם כמות ענקית של ג'ודוקות, היא הייתה חברה בכל הנבחרות מהקדטים ועד לבוגרות, כולל מקום שלישי באליפות העולם עד גיל 21. עד שהגיעה, פציעה רצינית ראשונה. היה לי כמה בעיות כזה עם פוליטיקה ודברים. הייתי פיצועה ב-2009, עשיתי ניתוח, וכשחזרתי, זה כמו... אני הגשתי כמו אני כלום. אני אפס כזה. כי לא היה לי מקום, זה לא היה המקום שלי שם. הקשר הראשוני של קמילה עם ישראל נוצר כבר במכבייה של 2005. ב-2012 היא פגשה את המאמן שני הרשקו בתחרות ברוסיה. האמת שלא עשיתי יותר מדי בשביל לשכנע אותה לבוא לכאן. עכשיו קודם כל היא מאוד מאוד אוהבת את ישראל. ואצלה בדם, היא כאילו מבחינתי היא תמיד הייתה סוג של קצת ישראלית. קמילה עשתה את הצעד, יצרה קשר עם משרד העלייה והקליטה, עזבה את המשפחה והחברים ועלתה לבדה ארצה. זה היה יותר קל ממה שחשבתי. הייתי במשרד הקליטה, וכל מה שהם יכולים לחזור לי, הם עושים. יש לי עזרה עם הכסף בגלל שאני ספורטאית כזה ברמת עולמי. הם מבינים שאני לא יכולה לבוא כל חודש לשם, כי אני כל הזמן בטיסות והכל. והם היו, מה זה חמודים? באמת, כי בברזיל אין דברים כאלה, אם את שם זה את, עוד אחד. ופה הם היו, הם מבינים, והם עוזרים עם כל מה שהם יכולים. זה יפה. מינקאווה מתחרה בקטגוריה הכי קשה של משקל 57 קילוגרמים. היא נמצאת בכושר מצוין, לקחה מדליית כסף בגרנד פרי האחרון בתשקנט, ושני הרשקו שגידל את ירדן ג'רבי, מאמין גדול בפוטנציאל שלה. קודם כל יש לה יכולת טכנית מאוד מאוד גבוהה, היא מאוד מאוד חזקה, והיא מאוד אוהבת לעבוד קשה, זה גם תכונות שמאוד, יש אותן גם לירדן. אז בזה הם אולי מאוד מאוד דומות. מבחינת הג'ודו עצמו ודברים אחרים, אז קשה מאוד להשוות בין ספורטאים, אבל יש לה את כל התכונות של ספורטאית על. בעוד קצת פחות משנתיים, קמילה יכולה לסגור מעגל מדהים מבחינתה. השתתפות באולימפיאדה, במדינה בגדלה. זה חלום שלי. זה המטרה שלנו, להיות שם, ולא רק להיות שם. אני לא רוצה להיות עוד אחד. אני רוצה להיות בפודיום, אני רוצה לקחת מקום ראשון.